שלום לכולם, אתם בערוץ של קים, תום וטיה. אז היום אנחנו פותחים, יש איזושהי סדרה חדשה אצלנו. הנה, יש לנו כאן דמויות. הנה, אני אקרא אותם בשבילכם. אלניטו, אני בכלל שומע. אלניטו, אייניטו. אבניטו, דולפיניטו. סמיילניטו, סמכיטו. סמיילניטו, כועסניטו. מכנסיטו, מסריחיטו. קורקינטו, מהיריטו. שעריטו, גוליטו. תנוריטו, חממיטו. כוסיטו, מיימיטו. שריטו, מגניטו. אוקיי, מי אתם אומרים יצא לנו? אני נותן לכם 5 שניות לחשוב. 1, 2, 3, 4, 5. מי יצא לנו פה? דמויות מומצאות. מי אתם אומרים יצא לנו? אז בואו נביא מספריים. מה אתם אומרים? או שאני פשוט אעשה עם ידיים. נראה לי עם ידיים. הנה, מה יש שם? או, הדמות בתוך. בואו נפתח. שנייה, מי אתם אומרים יצא? מי? שנייה, כן, חשבתם? חשבתם? כן? יאללה. מתחילים עוד 3, 2, 1. הופ. ומי שיצא הוא אלניטו, איינניטו. הנה, אז יש לנו אותו. אז נתראה בפרק הבא. מעניין מי יצא לנו.